היי חברים, מה העניינים? בסרטון הקצר הזה אנחנו נלמד איך עושים סקרים בפגישת זום. אבל קודם, למי שלא מכיר אותי, אני שני דהרי מאודיוטוקס מבית ביט לייב. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טיפים וסקירות על מוצרים ותוכנות שיעזרו לכם להביא את עצמכם לידי ביטוי ולשתף את הידע, האומנות והתוכן שלכם ברשת. חשוב לציין שכדאי להכין מראש את הסקרים, פול, לכתוב ולשייך לפגישה לפני שהתחילה. אני יצרתי את הסקר הזה מראש דרך האתר של זום. אתם יכולים לראות תחת הטאב מיטינגס בתוך הפגישה, אני גוללת למטה ורואה את קטגוריית הפול. פה יש לי אפשרות לערוך וגם להוסיף סקרים. האייקון של הפולינג יופיע בתפריט התחתון בפגישה. כשאלחץ על הכפתור הזה הוא יאפשר לי להעלות איזה סקר שאני רוצה. כשאני מוכנה לערוך את הסקר אני פשוט אלחץ Launch Poll, ואז אוכל לעקוב בזמן אמת אחרי התגובות של המשתתפים. אתם יכולים לראות איך אני רואה את אחוזי ההצבעה של המשתתפים משתנים ויש לי גם טיימר. אני יכולה לומר למשתתפים שזה בוחן קצר, נשארו עוד 30 שניות להקליד את התשובות שלכם, וברגע שהזמן יסתיים או שכולם ענו, אני יכולה לסיים את הסקר, End Poll, ואפשר לראות את תוצאות הסקר. יש לי אפשרות ללחוץ על כפתור Share Results, ואז כל המשתתפים יכולים לראות את תוצאות הסקר, החידון או מבחן, מה שזה לא היה. אפילו שאני לא רואה כאן מי ענה מה, אני יכולה למשוך את הנתונים האלה בתום הפגישה. למשל, אם זה מבחן, כדי לוודא מי בכיתה ענה תשובה נכונה. כשאלחץ Stop Sharing, עדיין תהיה לי האופציה לשתף מחדש אם ירצה בשלב מאוחר יותר. חשוב מאוד לדעת, אם אתם לוחצים על Relaunch Poll, הסקר יאופס ויתחיל מההתחלה, ואין דרך להוציא את הנתונים מהסקר הראשון שעשיתם. אז שימו לב כדי לא לאבד נתונים חשובים. אני מקווה שהווידאו הזה עזר לכם להתחיל לעשות סקרים משלכם. אז תנסו וכתבו לי איך היה. ואם יש לכם הערות ושאלות, אני מחכה לשמוע מכם בתגובות. אתם מוזמנים גם להמשיך איתי לסרטון הבא בסדרת סרטוני הדרכת הזום שלנו, או שפשוט תדלגו לכם לנושא שמעניין אתכם. אני שני דהרי מאודיוטוקס מבית ביט לייב. אם קיבלתם ערך מהסרטון הזה, אז תלחצו לייק וסאבסקרייב פה למטה. ואם אתם רוצים להיות מעודכנים ראשונים, אז תלחצו גם פעמון ותקבלו התראה בכל פעם שנוציא סרטון חדש. תודה רבה שצפיתם, ושיהיה המון בהצלחה.